למה אתה מתחיל בשמאל לימין? כמו באנגלית. או כמו בחשבון. איך את כותבת מספרים? משמאל לימין. לא, סתם אני אומר את זה. הסיבה היא, אם אני כותב מימין לשמאל, הרי זה לא כמו עיפרון שמתייבש על המקום. כשאני מגיע לאמצע השורה אני מורח כבר את מה שכתבתי. כשאני כותב משמאל לימין, אז אני הולך על שטח נקי. זהו, רעיון, נכון? כן. יפה. רעיון יפה. זה לאט לאט. כל מוץ הזה, כבר כתבתי איתו שליש מהספר. תשאלי. איזה פרשה אתה כותב? הודו. תשאלי אותו, מה אתה הכי אוהב לכתוב? מה אתה הכי אוהב לכתוב? שירים. את אוהבת שירים? כן. אני ססחה. רק כותבים את זה בשני שירים, כמו שאומרים בימינו יששכר. בתורה לא אומרים יששכר, אומרים יששכר, כאילו אין שין אחד. אני צריך לזכור את יששכר. ומה הכי קל לך לכתוב? ספר תורה, בגלל שזה גדול, אני כבר אין לי עיניים. לא יכול לכתוב בזדות. אתה כותב מה זה יפה? תודה. על 1,001 דברים. היית רוצה להיות סופרת? אולי. רוצה לכתוב לי במחברת? זה לא מחברת, זה עירייה. היית רוצה לכתוב לי במחברת? אבל כבר אמרתי, המצחיקה. מה נכתוב במחברת? סתם. מה שאנחנו כותבות. אבא, תכתוב לי שיר. מה לכתוב? שיר, לכבודי. טוב? שיר לכבודך. כן. מה זה, זה ודבת? מה? זה ודבת? מה שאתה רוצה. מה שאתה מרגיש לבת שלך. לא מרגיש כלום. נו בדיוק, אז את זה תכתוב. תכתוב, יש לי. היה נעים להכיר. אם היד שלי הייתה כמו מדפסת, מולטי מיליונר. נעים להכיר. אני עובדת קשה. הוא בא לי לעבוד. ביי. אני מרוויחה רק 2,000 שקל. ובן שלי בצבא מסנה לו. נותן לי גוש קמטן. יש איפה אני צריכה לעבור מהחברה? למדנו עם הוידאו? יאללה, אני מסיימת. נעים להכיר, ביי.